וגם אני מצאתי את הלחמניה, זה ממש ממש טעים מאוד, שתדע לך מה היום. כן, שרגא? שיהיה לך לבריאות. אני ידעתי שאני אמצא את זה בזכות הכובעים שיש אצלי. האמת מאיו, אני מסתכל פה, הכובעים שלך מאוד דומים לכובעים שלי. אז זה העניין, שרגא, שהכובעים האלה זה הכובעים שלי, ואמא שלי תפרה אותם במיוחד, וכל כובע מסמל משהו אחר. אתם רוצים לדעת מה עושה כל כובע? אז ככה, תראו, יש לנו את הכובע הצהוב, זה שאני קודם חבשתי ועכשיו הוא איננו, שהוא כובע, הוא על הראש? אני חושב שהוא נפל. אז הכובע הזה זה כובע חם ומלטט, שרגא, שהוא אוהב לעזור לאנשים. לעזור לאנשים זה ממש ממש חשוב. תגיד לי, הכובע הזה גם עוזר לעריות? בטח שהוא הוא עזר לך למצוא על לחמניה, שכחת? ויש לי פה את הכובע התכלת. זה כובע של דמיון ויצירה. בכל פעם שאני חובש את הכובע התכלת, אז הדמיון שלי נפתח, ואני מתחיל ליצור כל מיני דברים שאני חולם עליהם. יפה מאוד. ויש לי כאן את הכובע הכתום. כובע של אושר ושמחה. אושר ושמחה, כן. אוי, וזה מזכיר לי שעוד מעט שולה מחשולה צריכה לבוא, והיא ממש שונאת שמחה, והיא מאוד נכנסת עליי, והיא תיתן לי שוב פספאות, מתאר לי כואב נורא. ילדים, אתם רוצים? כן, אל תדאג, אתה תהיה בסדר, אתה יודע למה? כי אנחנו נעזור לו להיות בסדר. שרגע, אני אתן לך את אחד הכובעים שלי, והם ישמרו עליך מפני שולה מחשולה, מה אתה אומר? וואי, מאיו, אתה באמת חבר נהדר, אני ממש מעריך את זה. בוא רגע, מאיו. אומרת, שרגע, שים את הכובע הזה על הראש. מאיו, עכשיו אני מבין למה שולה מחשולה לא אוהבת אותך. זה לא שהיא לא אוהבת אותך, היא פוחדת ממך. היא מבינה שאם כולם ידעו שאתה כזה חבר טוב, אז הם ירצו להיות חבר שלך, חברים שלך, ולא חברים שלה, שהיא מתנהגת לא יפה לכולם, ואז כל מה שישאר לה לעשות זה ללכת לגור לבד בערי החושך והכפור, ולא נעים שם בכלל, במקר שם. אוי, רגע אחד שרגע, תקשיב, יש לי רעיון. אתה רוצה שאנחנו נצליח לסדר את שולה מחשולה ולהפוך אותה למכשפה טובה יותר? אתם רוצים לעזור לנו? אז יש לנו פה תרגיל מספר 2 לעשות לשולה מחשולה ולהפוך אותה למכשפה הרבה יותר טובה. אתם תעזרו לי? איזה כיף. אז תקשיבו, אני עכשיו